סימן טוב עין ג' סעיף ז', אומר השולחון אורך, מוזגין לו מיד כוס שנייה כדי שישאלו התינוקות למה שותים כוס שנייה קודם סעודה. מוזגין לו מיד, מה הכוונה מיד? המשנה ברורה מסביר מיד, לאחר סילוק השולחן קודם מה נשתנה. מיד מוזגים לו את הכוס השנייה כדי להטמיע את התינוקות, כדי שישאלו למה שותים כוס שנייה קודם סעודה. נקרא את דברי המשנה ברורה, מוזגין לו מיד רוצה לו אמר שלא ימתין במזיגת הכוס עד שיגיע ללפיקח. כפי שנלמד במשך הסעיף, כאשר מגיעים ללפיקח, לפיקח אנחנו חיובים להוידויס ולהליל, אוחזים את הכוס ביד. לא מוזגים את הכוס אז כשמגיעים ללפיקח, אלא כבר עכשיו מיד. מיד שמסיר הקערה שעל השולחן מוזג. כדי שישאלו רצולים, אבל ידי זה יתעוררו התינוקות לשאול יתר השאלות ותמיות שרואה בלילה ההוא. המשנה ברורה מוסיף שלא צריך שטיפה והדחה שכבר שטפו לקידוש. ממשיך השולחן ערוך ואומר, ואם אין חוכמה בבן לשאול, מה נשתנה לשאול את השאלות אביו מלמדו? אם אין לו בן לשאול, אשתו שואלתו. ואם לאו, הוא שואל את עצמו. אפילו תלמידי חכמים שואלים זה לזה, מה נשתנה? וכשהבן או האישה שואלת, אין צריך לומר מה נשתנה, אלא מתחיל לעבוד עם. כשיש מישהו אחר ששואל אותו, המשנה בו אומר שלאו דווקא כשהבן או האישה, גם תלמידי חכמים שואלים זה את זה. לאחר השאלה אפשר מיד להתחיל לעבוד עם מועינו. אפשר מיד להתחיל באמירת התשובה, לא צריך לחזור שוב על השאלות של מה נשתנו. וכשמתחיל לעבוד אמנו לפרוי מחזיר הקערה שבה מצות לפניו וקורא כל האגדה. המשנה ברורה אומר שאת האגדה קוראים לא בהסעיבה, את האגדה קוראים באימה ובהיראה. המשנה ברורה מביא כאן, כשאומרים, כשמגיעים באגדה לנוסח ונוימר לפון אבשיר או חדוש, לא אומרים ונוימר, אלא ונאמר. לשון עבר, דקוי על גאולת מצרים. וקורא כל האגדה, וכשיגיע למצה זו, צריך להגביה את המצה ולהראותה למסובים שתכבב המצווה עליהם. ויש להגיע מצה פרוסה שהיא כלחם עוני. וכן כשיגיע למרור זה, יגביה את המרור להראותו למסובים כדי לחבב את מצוות מרור עליהם. אבל המשנה בו אומר כשמגיע לפסח זה, פסח זה שהיו אבותינו אוכלים בזמן שמקדש היוקיום, לא יגביה את הפסח. ולמה? אומר המשנה ברורה, לא יוחז בידו הבשר שהוא זכר לפסח, דה וכמגביה קודשים בחוץ, דנראה מזה שהקדישו לפסח. עוד מביא המשנה בשם המורטר שצריך לומר, ונוי חלשום מן הזבוכים ומן הפסוכים. קודם כל זבוכים, קודם כל חגיגה, ואחר כך פסח. הפסח צריך להאכל על הסובה. וכשיגיע ללפיקח, מגביה כל אחד כוסו בידו. המשנה ברבים שם השלוש, שגם כשמגיעים לביאי שעומדו, גם שם צריך להגביה את הכוס. עד שחותם גואל ישראל. המשנה ברבים מביא שכאשר מגביעים את הכוס, צריך לחסות את הפת. אומר הרב ונוהגים לזרוק מעט מן הכוס באצבע. כשמגיע לדם ואש ותימרות השן, דווקא באצבע אומר המשנה ברורה, על שם אצבע אלוהיקים היא לא בזרת, באצבע. וכן כשמזכירה מכות דצח הדש באחיו, גם שם צריך לזרוק מעט מן הכוס. ובפרט, בכלל ובפרט, הכל תזיין פעמים. דהיינו שלוש, דם ואש ותימרות השן, שלוש דצח הדש ואחיו, שש, ועוד עשר של עשר מכות, סך הכל תזיין פעמים, מה העניין בתזיין פעמים? ישנה בו מביא שזה על שם יודבוב, דהיינו, בשם הזה של הקדוש ברוך הוא יקע את פרו. ויהיה הפת מגולה בשעה שאומר האגדה עד לפי כך. מה העניין לגלות את הפת? המשנה ברורה אומר שלחם עויני, שעויני מול אוף דבורים. עד לפי כך, שעד כשהוא מגיע לפי כך, אוכז את הכוס בידו. למה? כיוון שיש דין להגיד שירו על היין, מסבירה משנה ברורה, ואז יחסה את הפת, כדי שהפת לא תיראה בושתה, כדי שלא תתבייש, שמתעסקים עם היין ולא איתה.
סימן תוף עין דלת, סימן תוף עין דלת עוסק בעניין הברכות שמברכים על כוס שנייה. אומר השולחן ערוך, שותה כוס שני ואין מברך עליו לא ברכה ראשונה ולא ברכה אחרונה. על כוס השנייה מדלת קויסס לא מברכים לא ברכה ראשונה ולא ברכה אחרונה. לא ברכה ראשונה, מסביר השולחן ערוך, שאין מברכים בורא פרי הגפן כי אם על כוס של קידוש. בכוס, בבירקס בורר פרי הגומן שהוא ברך בקידוש, הוא פותר את הכוס השנייה של הדלת קויסויס. המשנה ברורה אומר, כיוון שהוא לא השיח דעתו משתייה, ממילא אז בירקס בורר פרי הגומן שהוא ברך על הקידוש, עולה לו לכוס שנייה. ועל כוס של ברכת המזון, גם על כוס של ברכת המזון מברכים ברכה ראשונה. המשנה ברורה בסעיף קטן, גימל יוצא מתוך דבריו שלכן מברכים על הכוס השלישית ברכה ראשונה, כיוון שברכת המזון הפסיקה. ברכת המזון הפסיקה בין ברכת בורר פרי הגופן לכוס השלישית. ואין מברכים ברכה אחרונה על הגפן כי אם אחר כוס רביעי, רק לאחר שתיית כל הדלת כוסות, רק אז מברכים ברכה אחרונה. ואותה ברכה האחרונה עולה על כל הדלת כוסות שהוא שתה. אף על פי אומר המשנה ברורה שברכת המזון קוטעת, שברכת בורר פרי הגופן שהוא ברך על הכוס של הקידוש לא יעלה לו לכוס השלישית, ברכת המזון מפסיקה בברכה ראשונה, אבל עסק הדת לא מפסיק לגבי ברכה האחרונה. ברכה האחרונה יכול לחול על כל הכוסות שהוא שתה קודם לכן, אף על פי שהוא השיח דעתו מהם. אין עסק הדס לברוכי אחרינו. אומר הרמב"ם, והמנהג בין אשכנזים לבר ברכה ראשונה על כל כוס וכוס שלא כדעת השולחן ערוך שמברכים ברכה ראשונה רק על כוס ראשונה ושלישית, מנהג בין האשכנזים לברך על כל כוס וכוס ברכה ראשונה. למה? מסביר המשנה ברורה, דמי שהתחיל בהגדה אסור לשתות ולאוכיה והפסק להצרוך הברכה בכוס שנייה, כי האגדה מהווה הפסק בין ברכת בורר פרי הגופן לברכה השנייה, לכוס השנייה. ואפילו נעמד הזה אינו מפסיק לעניין ברכה. מכל מקום, כיוון דכל חד וחד ומצווה בפני עצמה, יש לברך על כל כוס וכוס ברכה בפני עצמה. דהיינו, על הכוס השנייה יש סברה לברך כיוון שהאגדה מפסיקה. גם אם תמצא לא אמר שהאגדה אינה מפסיקה, יש סברה אחרת לברך כי צריך לברך על כל כוס וכוס, כי כל כוס וכוס היא מצווה בפני עצמה. אבל זה הכל אומר הרמב"ם לגבי ברכה ראשונה, אבל לגבי ברכה האחרונה, אין מברכים רק אחר הכוס האחרונה בלבד. והיא, הברכה האחרונה שמברכים בסוף, על הכוס האחרונה, היא פותרת את שתיית כל הכוסות כולם, כיוון שאין עסק הדס לברוכי אחרינו, מסביר המשנה ברורה.